אנשי כנסת גדולה שראו את הגודל העניין של התאווה של העבודה זרה, הם החליטו שמבטלים את זה מן העולם. עכשיו משמיים צריך להוריד לעולם, כוח חדש, כוח אחר של היצר הרע שיעמוד כנגד הקדושה. מה היה המחליף של העבודה זרה? זה החוכמה והפילוסופיה היוונית. החוכמה והפילוסופיה היוונית ירדה לעולם ברגע שהתבטלה העבודה זרה. כשאדם לומד חוכמה והיא נשארת רק בשכל, זה נקרא חיצוני. ומה זה פנימי? שזה כל התורה. כל התורה זה שמה שאנחנו לומדים ומה שאנחנו מקיימים זה להאיר לנו לתוך הלב. רבנו אומר שאדם לא מרגיש את הקדוש ברוך הוא בלב, יכול להיות שהוא חכם, הוא תלמיד חכם, אבל זה לא בוער, הוא לא מרגיש את הקדוש ברוך הוא בלב, אין לו את ההתלהבות, את ההתעוררות, את אהבת השם. זה לא קיבלנו תורה להיות פרופסורים לגמרא או פרופסורים לקבלה או לחסידות. זה דבר גדול שאדם זוכה לחוכמת התורה, אבל כל חוכמת התורה זה, העיקר זה להאיר את זה בתוך הלב שלנו, להרגיש אהבה ויראת השם, להרגיש את הקדוש ברוך הוא בתוך הלב. כשאנחנו מקבלים על עצמנו את אהבות העולם הזה, את התרבות היוונית, אנחנו עושים מסכים, יש מסכים בין הלב לבין הקדוש ברוך הוא. אנחנו לפעמים לומדים תורה, אנחנו משתדלים לקיים מצוות, אדם בא להתפלל ולא מרגיש שום דבר, הוא לא מרגיש קשר עם הקדוש ברוך הוא. למה אנחנו לא מרגישים קשר עם הקדוש ברוך הוא? כי יש מסך, יש מחיצה בינינו לבין השם. המסך הזה, ממה הוא בנוי? ממה שנקרא הנפש הבהמית. הנפש הבהמית, זה הרצונות של העולם הזה, לא נותנים לאדם להרגיש את הקדוש ברוך הוא. רבנו אומר, כל העניין שלי בעולם זה, ועשירותי מכם את לב האבן, ונתתי לכם לב בשר. לב בשר זה לב שמרגיש את הקדוש ברוך הוא בלב. מה זה מסירות נפש? מסירות נפש זה שהאדם מוותר על ההרגילים שלו, מוותר על הנוחות שלו, מוותר על הרצונות שלו, לכבוד הקדוש ברוך הוא. זה נקרא מסירות נפש. זה לקחת את הנפש הבהמית ולמסור אותה לקדוש ברוך הוא. כשאדם מוסר את הנפש לכבוד הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר לו, בשבילך אני מאיר את האור הגנוז. אז הולכים לאור הגנוז. במצוות חנוכה יש נקודה מעניינת, שאין את זה באף מצווה, והרבה מצוות יש עיקר המצווה ויש עידור המצווה. בחנוכיה יש דבר שאין במצוות אחרות. מה זה? מאדרין מן המאדרין. יש עידור ויש עידור על העידור. אז בסך הכל יש לנו שלוש דרגות במצוות חנוכה. מה זה עיקר הדין במצוות החנוכיה? שכל הבית מדליק כל השמונה ימים רק נר אחד. המאדרין זה כל אחד מבני הבית מדליק כל יום נר אחד. המאדרין מן המאדרין זה שמוסיפים והולכים, שכל יום מוסיף עוד נר. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות שכל הסוד של ההתקשרות עם הצדיק יש בשלוש הדרגות האלה. שהרי באיזה דרך נעשה הנס? שמצאו פח שמן חתום בחותמו של כהן גדול, כי היוונים תימו את כל השמנים. אבל יש פח אחד של שמן שהם לא יכולים לגעת בו, וזה הפח של צדיק האמת. זה נקרא פח שמן חתום בחתומו של כהן גדול, שכמה תומה שתהיה בעולם, בנקודה של התורה, בדעת, בקדושה של צדיק האמת, הם לא יכולים לגעת בזה. לכן הפח שמן שהוא בבחינת עושה את כל הניסים ואת כל הישועות וגילוי התורה בעם ישראל, זה בעצם האור של הצדיק בעצמו. הפח שמן שחתום בחתומו של כהן גדול זה סוד הצדיק האמת. אומר רבי נתן, כל העניין שלנו זה לחפש את הפח שמן הזה. כל העניין שאנחנו נוסעים לאומן ומקשרים את עצמנו עם רבנו ולמדים את התורה של רבנו, כדי לזכות להדליק את החנוכיה בתוכנו, את האור של הדעת שלנו, שנדליק את זה מהפך שמן של הכהן הגדול, של צדיק האמת. זה כל החיפוש שלנו. אז אומר רבי נתן, מכיוון שכל הנקודה של הפך שמן זה ההתקשרות עם הצדיק, אז הוא אומר, השלוש דרגות בקיום המצווה זה שלוש דרגות בהתקשרות עם הצדיק.
יש אדם שברוך השם כבר מכיר את הצדיק, הוא יודע מרבנו, הוא קצת לומד ליקוטי מוהר"ן, קצת מקיים את העצות. זה נקרא להדליק נר אחד. יש כאלה שמתחילים כבר לקרב את הרחוקים, זה דבר גדול. זה נקרא מהדרין, זה כל בני הבית מדליקים. אומר רבי נתן, אבל העיקר העיקרים זה להיות בבחינת מוסיף והולך. כל יום זה להיכנס ולזכות לאור של הצדיק יותר ויותר. מה זה נקרא לזכות לאור של הצדיק? רבנו אומר בחיים מוהר"ן, רבנו אומר אני סוד, ואני סוד כזה שגם שאני מגלה אותו אני נשאר סוד. זה העניין של רבנו, זה סוד שגם שהוא מתגלה הוא עדיין סוד. אומר רבנו, כמה שתקבל ממני וכמה שתזכה, והצדיק יכול לתת, הנשמה של הצדיק יכולה להעיר בנו אין סוף כל הזמן, את כל העניין של הצדיקים בפרט רבנו בדורות שלנו זה לתת לנו עוד דעת ועוד רצונות ועוד התחזקות להתקרב לקדוש ברוך הוא. רבנו אומר, אני רוצה לתת לכם, אני אתן לכם, אבל אף פעם אל תגידו הגעתי. ביקש יעקב אבינו לשבת בשלווה, אז יוסף התרגז עליו, קפץ עליו רוגזו של יוסף, הצדיק מתרגז על מי שרוצה לשבת בשלווה, כי יוסף זה נקרא הצדיק האמת, הרוגז שלו קופץ על האדם ברגע שאדם רוצה את זה. אמרתי ממש שכל מה שרבנו רצה זה כל יום אתה בעל תשובה מחדש. רבנו רצה שכל יום נהיה בעלי תשובה, כל יום נחזור בתשובה מחדש, נתחיל את הכל מההתחלה, וזה נקרא מוסיף והולך. אז אדם כל הזמן מתחדש, אז הדעת של האדם, הקדושה של האדם כל הזמן רק הולכת ומוסיפה, אז על ידי זה הוא שובר את כל כוח התאומה בעולם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.